הרבה זוגות עורכים צוואה הדדית מתוך מחשבה שזה יבטיח שהרכוש יתחלק בדיוק כפי שתכננו. אבל מה קורה אם אחד מבני הזוג הולך לעולמו והשני מחליט לשנות את הצוואה? האם זה בכלל מותר? מסתבר שגם בית המשפט העליון כבר נדרש לשאלה הזאת, ואיתנו בנושא עורך דין ודוקטור רן מובשוביץ, מתמחה בסכסוכי ירושה ובעל משרד עורך דין. שלום, בוקר טוב לך. שלום, בוקר טוב. תודה שהצטרפת אלינו. קודם כל בואו נגדיר מה זו צוואה הדדית. במה היא שונה מצוואה אינדיבידואלית של בן אדם. אוקיי. אז צוואה שאדם עורך בעצמו, הולך לעורך דין בדרך כלל, יערוך, יכתוב את ההוראות. כן. בדרך כלל זה עם שני עדים. גם אם הוא נשוי, גם אם הוא משפחה, נשוי כן. יכול, הוא לא חייב לעשות צוואה הדדית. כן. הוא עורך את הצוואה הדדית, כותב מה הוא רוצה שיקרה אחרי 120, ובזה זה נגמר. כשעושים צוואה הדדית, למעשה לוקחים החלטה משותפת יחד עם בן הזוג. אז בני הזוג לוקחים יחד איזושהי החלטה, מה הולך לקרות אחרי פטירה של כל אחד מהם, וגם אחרי 120. כן. וההחלטה המשותפת הזאת מתגבשת לכדי צוואה הדדית, ואותה צוואה הדדית, לענייננו, מה שחשוב הוא שזה למעשה סוג של עסקה בין בני הזוג. יש כאן סוג של הסכם, סוג של חוזה. כן. וזה מה הוא אומר? הוא אומר שאם מישהו חלילה נפטר מבין בני הזוג, השני מקבל עליו מה, רכוש או התחייבויות וזכויות? הוא אומר את מה שבני הזוג קובעים. אז אם הם קבעו, בדרך כלל מה המבנה הקלאסי? הראשון שהולך לעולמו מוריש לשני, ואחרי 120, נגיד שהם אומרים, מתחלקים שווה בשווה, מחלקים שווה בשווה את כל מה שנשאר בין שלושת הילדים. אוקיי, ואז יש איזשהו הסכם. עכשיו, מטבע הדברים שההסכם הזה, הוא לא צופה פני עתיד, הוא לא צופה את כל הבעיות שהחיים מזמנים לנו. או את הזמן, את ההתעדכנות של הדברים. נכתב כשהילדים בני 4, 6 ו-12, ואז הם פתאום בני 30. נכון, כן. נכון. אז בואו נאמר, עוד לפני שאחד מבני הזוג נפטר, נגיד שאחד מבני הזוג איבד את הכשירות שלו. לא עלינו, האישה לקטה בדימנציה, ועכשיו הם ערכו צוואה הדדית, צוואה הדדית מחייבת את שניהם, האישה לקטה בדימנציה, אין עם מי לדבר בלשון העם, ועכשיו אנחנו רוצים, הבעל רוצה לשנות את צוואתו. אחד מהילדים לא מתנהג יפה, והוא החליט שלא מגיע לילד הזה לרשת שום דבר. ואז השאלה היא, מה עושים? מה עושים? האם הוא יכול לשנות את הצבא שלו? כי יש הסכם. הוא עשה סוג של הסכם יחד עם אשתו שעכשיו חולה, ואי אפשר להודיע לה שהוא רוצה לשנות. אם זה כתוב בהסכם הזה שבמידה ומישהו לא בדעתו, אז כך וכך, אבל אם... בדרך כלל זה לא כתוב. ובדרך כלל זה לא כתוב. בדרך כלל זה לא כתוב. בגלל זה אומרים שצוואה הדדית, לערוך צוואה הדדית, זה דבר מאוד מאוד מורכב. זה לא משהו... היום בעולם האינטרנט וה-AI, זה מאוד מאוד קל ליצור איזושהי טיוטה של צוואה הדדית, אבל המורכבות של המסמך הזה היא אדירה. זה פשוט דבר שמאוד מאוד קשה לצפות את כל מה שקורה. אז בואו נניח, כי אלה שאלות שהגיעו לפתחו של בית המשפט, בואו נניח שהאישה לקטה בדימנציה, אי אפשר להודיע לה, הבעל לא יכול להודיע לה, אני רוצה לשנות את הצבא שלנו, ואז בלית ברירה, לא בגלל רצון רע, הוא הולך לעורך דין, ועורך צוואה חדשה, וכותב בצוואה החדשה את מה שהוא חושב שצריך להיות, והוא גם אומר לעצמו, אם אשתי הייתה מבינה בדבר, הייתה מסכימה איתי. ואז לימים הוא נפטר, ומתחיל סכסוך. מתחילים לעורך דין, לענייני ירושה, ומתחילים להתכתש בבית המשפט. האם הצוואה החדשה שערך הבעל היא תקפה, או הצוואה ההדדית שהיא הסוג של ההסכם, היא התקפה. היא התקפה. ובית המשפט קבע שהצוואה ההדדית תקפה. No matter what. הצוואה החדשה שערך הבעל בלית ברירה, בגלל שהוא לא יכול היה להודיע לאשתו שלקטה בדימנציה, תשמעי, אני רוצה לשנות, הצוואה הזאת לא תקפה. צוואה מבוטלת, כאילו מעולם לא נערכה, מכבדים את ההסכם שנערך בין הבעל לאישה. אז חוץ מהעובדה שציינת שבעודם בחיים, מישהו לקה במשהו והוא לא יכול לתפקד, חוץ מזה, איזה עוד בור יכולים ליפול אליו בני הזוג? זה לא נגמר. זה לא נגמר. פרידה למשל, צריך מיד לבטל את הצוואה ההדדית הזאת? סליחה? בפרידה, בגירושין. בוודאי. אפילו שיש ילדים והכל, עדיין לבטל. אבל לפעמים זה לא קורה.
כן. מה שקורה זה יש פרידה, יש גירושים, זה אירוע מאוד מאוד קשה. אנשים גם לא רוצים ברמה המנטלית להתמודד עם האירוע הזה. זה אירוע מאוד קשה, לערוך צוואה הדדית. למעשה אירוע שצופה את הפטירה. אז מה היתרונות שלו? בעצם... היתרונות נותנים לכם את האפשרות כבני זוג, לבוא ולהכריע בגורלכם. העניין הוא, אתם צריכים להבין את המורכבות של המסמך. אם אתם תעשו משהו שהוא שבלוני, ולא תצפו ולא תכניסו בפנים כל מיני הוראות, שהחוק מכנה אותן הוראות אחרות, אז בית המשפט יעבוד לפי מה שכתוב בחוק. ומה שכתוב בחוק, לדוגמה, זה שאם אתה לא יכול להודיע לאשתך שלקתה בדימנציה שאתה רוצה לשנות את הצוואה ההדדית, אז אתה נעול בצוואה ההדדית, למרות שיש לך חופש הציווי. כן. נעול, וזו יכולה להיות טרגדיה. צריך להכניס הכל על הנייר. יפה. עורך הדין רן מובשוביץ', תודה רבה לך. תודה שבאת. שמחה.